אנחנו ממשיכים במסע המרתק שלנו להבנת חומרים פעילים בקרמים, להיות צרכניות יותר חכמות של קוסמטיקה ולקבל תוצאות יותר טובות ואור יפה יותר. הפעם נרצה להתמקד במרכיב שאולי העוצמתי ביותר והפעיל ביותר בעולם הקוסמטיקה. הרטינול. יפה מאוד. אז במה הוא תורם לנו, איך בוחרים אותו, כיצד משתמשים ועוד מלא שאלות שנשיב עליהן עכשיו בפינת מדעור עם רונית שגב, ביולוגית וחוקרת אור ומנכ"לית ביפור. כיף שחזרת אלינו, מה העניינים? כיף להיות פה. היי רונית, מה העניינים? אז בואי באמת ספרי לנו בדיוק מה זה הרטינול, איך הוא עובד ואיך הוא תורם לנו בעצם כשהוא נמצא בתוך מוצרי הקוסמטיקה. אוקיי, אז רטינול בעיניי הוא המרכיב הכי פעיל ומגוון שעולם הקוסמטיקה מציע לנו. אני אומרת מגוון כי הוא נותן לנו מגוון רחב של השפעות בעור. חידוש העור וקילוף העור ומיצוק בגלל שהוא מעודד ייצור קולגן וחומצה הילורונית ושיפור בצלקות ובכבוביות פעורות ומאזן הפרשת חלב ומטפל באקנה ומטפל בפיגמנטציה. עור שמטופל ברטינול עובר מגוון של שינויים והשפעות. בואו נבין איך זה קורה. אז כשאנחנו מורחות רטינול, מורחים ומורחות, הרטינול מתפרק בעור לחומר שנקרא חומצה רטינואית. חלק קטן ממנו לפחות הופך להיות חומצה רטינואית. והחומצה הרטינואית, יש לנו קולטנים בתאי העור לחומצה רטינואית, הם נמצאים בגרעין, וכשמופעלים הקולטנים בגרעין, אז מופעלים לא פחות מ-40 גנים שאחראים למגוון, הם אחראים לכל מיני דברים שקורים בתוך העור, לקצב חלוקת תאים ולהפרשת החלב וליצירת הקולגן ועוד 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 דברים שקורים בעור. למה חשוב שנבין את המנגנון, איך זה קורה? כי בחומרים שפועלים על קולטנים יכולה להיווצר התרגלות של העור. ומטפל נבון שיודע להתנהל עם המרכיב בעצם מביא אותנו למצב שאין התרגלות לאורך כל שנת השימוש, שכל זמן העור רגיש לטיפול, מגיב לטיפול. כשאת אומרת מטפלים, מה הכוונה? לקוסמטיקאית, לרופא? גם וגם. אוקיי. חומצה רטינואית זה מרכיב שהוא מוגדר כתרופה דרך אגב, הוא באמת נמצא במשחות רפואיות, לטיפול באקנה, לטיפול בהתחדשות העור. אז בעצם כשמורחים מוצר רפואי עם חומצה רטינואית, העור מקבל את המוצר נטו, מה שנקרא, ישירות. ומהסיבה הזו גם המוצר יכול להקצץ, לגרות, את יודעת, להאדים קצת את העור. כשהקוסמטיקאית נותנת, אז היא נותנת מוצר עם רטינול, שרק חלק ממנו בתוך העור הופך לחומצה רטינואית. גם אז זה יכול לגרות לגמרי, אבל הקוסמטיקאית נותנת עם זה יחד הנחיות ככה מאוד בטיחותיות ושימוש מדורג, כדי באמת לחסוך את הקטע של תופעות לוואי. וגם אפשר למצוא רטינול במוצרי מדף, אבל במוצרי מדף הריכוזים מאוד נמוכים, כי כל חברות הקוסמטיקה הגדולות לא מחפשות תופעות לוואי מעבר לים, וכשזה בפיקוח קוסמטיקאית, אנחנו באמת מקבלים ריכוז שהוא מספיק גבוה ופעיל שטוב לנו, נותן תוצאה, אבל בצורה שמאוד מותאמת לנו אישית, לגוון, לכל מי שאנחנו, כולל הנחיות שימוש מאוד מותאמות אישית. ותגידי, את ממליצה על קודם כל איזה תדירות שימוש בזה, והאם העור שלנו יכול להתרגל בעצם משתמשים בזה יותר מדי? קודם כל כן, הנושא של התרגלות זה באמת חשוב להבין, כי מה זה הקטע של התרגלות של העור או של הגוף? העור זה האיבר הכי גדול בגוף. אז למה הגוף מתרגל לחומרים שעובדים על קולטנים? התאים בגוף שלנו רגילים לשיווי משקל פיזיולוגי, זה נקרא הומאוסטזיס, ככה הם יודעים לעבוד, ואם מסיטים אותם קצת משיווי המשקל, הם יעשו את הכל כדי להחזיר את עצמם לתנאי סביבה, לשיווי משקל שהם מכירים. עכשיו, אם ערכנו חומר שהתאים מכירים, אבל לא בכזו כמות גדולה, אז הם פתאום רואים כמות גדולה, הם קצת מכסים את העיניים, אני לא רואה את כל הכמות הזאת, אני מייצר פחות קולטנים. עכשיו, כשהעור מייצר פחות קולטנים, מה זה אומר מבחינתי המטופלת? פחות תוצאה, פחות תגובה. ואתה צריך יותר חומר כדי בעצם לקבל אותו תגובה. נכון, נכון. אז מה המשמעות של זה עבורנו כצרכנים? כצרכני קוסמטיקה ככה, צריך לא לעשות כל הזמן את אותו, כמו שסוסים ככה הולכים, לא כל הזמן, כל ערב. לזגזג, לבלבל את האור. כן, בדיוק. לא כל ערב למשך שנים, אותו מינון, אותו דבר. אנחנו צריכים, נגיד, לבנות תקופות שאנחנו בחידוש אינטנסיבי של העור, אז אפשר באמת כל ערב מינון גבוה, ויהיו תקופות של שימור התוצאות, עם פעמיים בשבוע, אולי ריכוז יותר נמוך, ואפילו תקופות של מנוחה, נגיד יולי-אוגוסט זה אידיאלי, אנחנו חשופים לשמש, רטינול ושמש לא הולכים ביחד, אז אפשר לעשות הפסקה. כשזה בפיקוח באמת קוסמטיקאית, אז אנחנו אף פעם לא נעשה תמיד את אותו דבר. אנחנו בכל רגע נתון, להשתמש בדיוק במוצר ובמינון ובצורה שטובה לנו לעור, ותמיד נגיב למוצר. אז הנה, למדנו קצת יותר על הרטינול. אני כבר מתחילה להכין את הרשימה של המרכיבים המסקרנים שחשוב לנו להכיר. אנחנו ניפגש בהמשך ונדבר עליהם. תודה רבה. תודה רבה, רונית שגב. בכיף.